שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור האחרון למדנו כל מיני מושגים חדשים שלא דומים למושגים קודמים שלמדתם. אני רוצה בשיעור הזה להמחיש לכם את זה באמצעות אנלוגיה מחיי היום-יום. אנחנו נראה שדברים דומים, אנחנו נתקלים בהם בחיי היום-יום שלנו. אנחנו ניזכר במושגים ונראה את האנלוגיה. אבל תזכרו, זו רק אנלוגיה. זה לא הכל מתאים אחד לאחד, אבל נשתדל כמה שיותר לעשות את ההתאמה. אז בואו נצא לדרך. אז הנה אנחנו זוכרים את המושגים, v מרחב וקטורים מעל שדה f, יש לי קבוצה s של v1 ו-2 עד vk וקטורים ב-V, הוקטור w שנמצא ב-V נקרא צירוף לינארי או קומבינציה לינארית של הוקטורים ב-s, אם קיימים סקלרים בשדה, כך ש-W שווה alpha 1 כפול v1 ועוד alpha 2 כפול v2 וככה זה ממשיך עד alpha k vk, זה נקרא צירוף לינארי. עוד ראינו? ש"ו מרחב וקטורים מעל השדה F ושוב לוקחים קבוצה של K וקטורים ב-V, אז המרחב הנפרס על ידי S הוא ספן S, ככה אנחנו קוראים לו, והוא שווה לאוסף כל הצירופים הלינאריים שאפשר לקבל באמצעות הוקטורים ב-S. כלומר, Alpha 1V1 ועוד ועוד Alpha K VK, כשאנחנו רצים על כל המקדמים שאפשר לקחת. אז יש לנו צירוף לינארי ספציפי W, וכשלוקחים את כל הצירופים ושמים בשקית אחת, מקבלים את המרחב הנפרס, או המרחב הנוצר על ידי S. ואיך אנחנו קוראים ל-S? הקבוצה S נקראת קבוצה פורסת. של מי? של ספן S, של המרחב שאותו היא יוצרת. במילים אחרות, קבוצה S נקראת קבוצה פורסת של איזשהו מרחב וקטורי U, אם כל וקטור ב-U הוא צירוף לינארי של הוקטורים ב-S. במילים אחרות, U שווה לספן S. המרחב הנפרס על ידי S, סימנו אותו ב-U, ו-S נקראת קבוצה פורסת. וואו, כמה זה מבלבל. אז הנה אנלוגיה שתראה לכם. איך כל הדבר הזה עובד, ובעצם אנחנו משתמשים בזה גם בחיי היום-יום. אני קודם אראה לכם את האנלוגיה, בדיוק כמו שהיא כתובה פה. ספן S שווה U, אנחנו נראה את זה, ואז ניכנס פנימה לראות כמה דוגמאות איך זה עובד באנלוגיה לעומת במתמטיקה. אז בואו נראה. הנה האנלוגיה. אני מסתכלת על הספן של הצבעים, צהוב, כחול ואדום. ומה אני מקבלת? אני מקבלת Space of Colors, את מרחב כל הצבעים. תחשבו על זה רגע. הצבעים יכולים להיות סוג של מרחב וקטורי. החיבור שאנחנו נגדיר שם יהיה לערבב צבעים. הכפל בסקלר, במספר ממשי, זה כמה טיפות מכל צבע לוקחים. שתי צהוב פירושו, שתי טיפות של צהוב. שלושת רבעי צהוב פירושו שלושת רבעי טיפה של הצבע הצהוב, וכן הלאה. שוב, זו רק אנלוגיה, זה כאילו. כשאנחנו מחברים צבעים, כלומר מערבבים, מה אנחנו מקבלים? צבע חדש. זה משנה אם אני אערבב צהוב עם אדום או אדום עם צהוב? לא, בסוף יצא, אותו צבע, כל עוד לקחתי את אותן כמויות של הצבעים. וכן הלאה, אז תחשבו על זה. אפשר לראות על זה, את זה כסוג של מרחב. ועכשיו בואו ננסה להמחיש את המושגים שלמדנו במרחב הצבעים. אז הקבוצה S שיש בה שלושה צבעים K שווה שלוש, צהוב, כחול ואדום, פורסת או יוצרת את מרחב כל הצבעים. באמצעות השלושה צבעים האלה אני יכולה לקבל כל אחד מהצבעים על אינסוף סוף גווניהם. כל כמות שונה של צבע שתיקחו, תקבלו גוון חדש של איזשהו צבע. ולכן יש לי בעצם אין סוף גוונים שונים של הצבעים האלה. וכל הצבעים ביחד, זה מרחב הצבעים. תשאלו אותי, מה הוא האדיש לחיבור כאן? נו, בואו נחשוב על זה כאילו זה הצבע השקוף. אם היה לי צבע שקוף, כמו איזה קרם שקוף כזה, ואני שם אותו בתוך הצבע, בואו נאמר שהוא לא משפיע על הצבע, על הגוון שלו. זה הרעיון. עכשיו בואו נראה עוד כמה דוגמאות איך בא לידי ביטוי מה שלמדנו עם מרחב הצבעים. אז הנה דוגמה. בואו נניח שאני רוצה עכשיו לייצר לי את הצבע הירוק. שימו לב, הירוק לא נמצא ב-S. איך אני מקבלת אותו? לצורך הדוגמה בואו נחשוב שזה שווה לחצי טיפה מהכחול ועוד שתי טיפות צהובות ועוד אפס טיפות אדומות. בגוון הזה של הירוק אין בכלל שום טיפה של אדום. אז רגע, אני יכולה במקרה הזה לבודד את הצהוב. בואו תעבירו את הצהוב לצד שני, תעבירו את הירוק לצד השני, תחלקו במקדמים ותקבלו שבעצם הצהוב יהיה שווה 0.5 ירוק, פחות רבע כחול ועוד 0 אדום. תגידו לי, מה זה להוריד רבע צבע? נכון, עזבו. אין לי באמת איזה צנטריפוגה שתפריד לי את הצבעים ותוציא לי קצת צהוב ותפריד לי באמת את הצהוב מתוך הירוק. אני לא באמת במציאות יכולה לעשות. אבל תחשבו שלו יכולתי לעשות את זה, הייתי יכולה לקבל עכשיו את הצהוב באמצעות הירוק, הכחול והאדום. ועכשיו תראו מה המשמעות של הדבר הזה. זה אומר שהספן של צהוב כחול ואדום, כלומר כל הצבעים על אינסוף גווניהם שאפשר לקבל עם שלושת הצבעים האלה, אני יכולה גם לקבל באמצעות הצבעים ירוק, כחול ואדום, הידועים בשמם RGB, אולי חלקכם שמעתם על זה, red, green, blue, RGB, אבל אנחנו בתור צבעי יסוד מקבלים את זה עם הצהוב. אז למה להגיד את הצהוב או להגיד את הירוק זה יוצא אותו דבר? נו, זו בדיוק הסיבה. כי אני יכולה לקבל את הירוק באמצעות הצהוב, ולכן אני יכולה לבודד את הצהוב מתוך הירוק. ולקבל שאני יכולה לייצר את אותם גוונים בדיוק. בואו נמשיך. נשים לב שמתוך השוויון הזה, שהירוק שווה לחצי כחול ועוד פעמיים צהוב ועוד אפס אדום, אי אפשר לקבל את האדום. אני לא יכולה להוציא אדום מתוך הירוק, כי הוא לא מכיל בכלל את האדום. ולכן, הצבעים שאפשר לייצר באמצעות צהוב, כחול ואדום, הספן של הקבוצת צבעים הזו, לא שווה לספן לקבוצת הגוונים והצבעים שאפשר לקבל מירוק, כחול וצהוב. כי האדום לא יימצא פה בשום מקום. ולכן צבע, למשל, כמו כתום, אי אפשר לקבל כאן, תחשבו על זה. לו הייתי הולכת עכשיו לחנות וקונה שלושה צבעים, ירוק, כחול וצהוב, ואני נורא רוצה לצייר כלנית, אני לא אוכל כי לא יהיה לי אדום, אבל אם אני אקנה צהוב, כחול ו... אדום, אני אוכל את הכלנית לצייר, ואם אני ארצה את הגבעולים או את העלים שלה לצייר בצבע ירוק, למרות שלא קניתי, אני אוכל לייצר. אני אערבב את הכמויות הנכונות, ויהיה לי גם את הצבע הירוק בשביל לצייר את העלים של הכלנית. בואו נמשיך. הנה עוד דוגמה. נסתכל עכשיו על הספן של צהוב, כחול, אדום וירוק. לרגע אני מרגישה קצת בזבזנית. ואני הולכת וקונה גם את הצהוב וגם את הכחול, גם את האדום וגם את הירוק. מה קורה עכשיו? אה, הפעם את הירוק אני יכולה לקבל בכל מיני דרכים. למשל, ישירות. יש למה? קניתי אותו. את רוצה להשתמש בירוק? תלחצי על הצבע הירוק ויש לך ירוק. אפס צהוב, אפס כחול, אפס אדום ועוד אחד ירוק נותן לי את הירוק. אבל רגע, יש לי עוד דרך לקבל אותו. כתוב לי פה למעלה, חצי כחול ועוד פעמיים צהוב, גם ייתן לי את אותו ירוק בדיוק. נכון, תזכרו שאצלנו, אם אני יכולה לקבל משהו ביותר מדרך אחת, אוטומטית זה אומר שיש לי אינסוף דרכים לקבל את אותו דבר. אם אני ארצה לפתור את המשוואה, ירוק שווה ל... ירוק שווה לאלפא צהוב ועוד ביתא כחול ועוד גמא אדום ועוד אה, אפסילון ירוק, כמה פתרונות יהיה למשוואה הזו? או פתרון יחיד, או אינסוף, או כלום. אם הצלחתי לקבל שתי פתרונות, יש לי אוטומטית אינסוף פתרונות. זה אצלנו. כאן עם הצבעים באמת, אני לא מתחייבת לזה, אבל זה הרעיון אצלנו. עכשיו נשאלת השאלה, האם הקבוצה הזו, צהוב, כחול, אדום וירוק, היא פורסת קטנה ביותר? אנחנו רוצים למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. אם אני באמת צריכה לקנות צבעים עכשיו, האם אני מחויבת לקנות את כל הארבע האלה, או שאני יכולה לקנות פחות? למה להוציא כסף אם לא חייבים? שאלה מצוינת, מה התשובה? ברור שלא, כבר ראינו שאת הירוק... אני יכולה לקבל באמצעות הצהוב והכחול, אז אין לי צורך לקנות אותו. ולכן, הקבוצה הזו אומנם פורסת, יוצרת את מרחב כל הצבעים, אבל יש פה יותר צבעים ממה שאני באמת חייבת. זו לא קבוצה פורסת קטנה ביותר. לכן, הספן של הצהוב, כחול, אדום וירוק, יהיה שווה לספן של הצהוב, כחול ואדום. הירוק מיותר. הצלחנו להקטין את הקבוצה הפורסת. מעניין. מהו התנאי שנוכל לעשות את זה? אנחנו יכולים לעשות את זה כשאפשר לקבל את הצבע עם צבעים אחרים. אנחנו עוד נראה את זה. בואו נסכם את מה שראינו. קבוצה פורסת זה הצבעים שאנחנו באמת הולכים וקונים. אם אני רוצה עכשיו לצייר תמונה, אני הולכת לחנות ואני קונה צבעים. הצבעים שאני קניתי, שלושה צבעים, ארבעה צבעים, עשרה צבעים, אלו הצבעים שיוצרים לי את הקבוצה הפורסת. המרחב הנפרס אלו הצבעים והגוונים אותם ניתן לקבל באמצעות הצבעים שרכשנו. אם אני אקנה רק צהוב וכחול, לא אוכל לקבל אדום. אני אוכל לקבל גוונים של צהוב, גוונים של כחול, גוונים של ירוק, לא אוכל לקבל גוונים של אדום, של ורוד, של כתוב וכן הלאה. אבל אם אני אקנה גם את האדום, אני כבר אוכל לקבל עוד גוונים. אז המרחב הנפרס זה הצבעים והגוונים שאפשר לקבל ממה שהלכתי וקניתי. לעיתים אנו רוכשים יותר צבעים ממה שחייבים. אם הייתי קונה גם את הירוק, קניתי יותר ממה שצריך. ולכן הקבוצה הפורסת היא לא בהכרח הקטנה ביותר. זה שאני הלכתי עכשיו וקניתי עשרה צבעים, זה לא אומר שאני חייבת את כל העשרה האלה. לכן קבוצה פורסת היא לא בהכרח קבוצה קטנה ביותר. שפורסת את המרחב. היא פורסת, אבל לאו דווקא קטנה ביותר. לא מכל שילוב צבעים שנרכוש נוכל לקבל את כל הצבעים על גווניהם השונים. כמו שאמרנו, אם אני לא אקנה את האדום, אלא רק את הצהוב והכחול, לא יהיה לי שום דרך לקבל כתוב. איך נדע שרכשנו צבע מיותר? אז ראינו. הוא מיותר אם אני יכולה לקבל אותו באמצעות הצבעים האחרים שגם ככה קניתי. הירוק מיותר כי אפשר לקבל אותו משילוב של כחול וצהוב. לו הייתי קונה סגול, גם הוא היה מיותר כי הייתי יכולה לקבל אותו באמצעות אדום וכחול. אם יש לנו צבעים מיותרים, כל גוון שהם יוצרים יתקבל באינסוף דרכים. כמו שראינו עם הירוק, ברגע שקנינו את הירוק, ואפשר לקבל אותו גם מהצהוב וגם מהכחול, ויש לי יותר משת... מדרך אחת לקבל, יש לי שתיים ומעלה, זה אוטומטית יגיד, במקרה שלנו, שיש לנו אינסוף דרכים לקבל את הגוון הזה. אני מקווה שעכשיו הדברים קצת יותר ברורים לכם, כי על הדברים האלה ודברים נוספים אנחנו נלמד בשיעורים הקרובים. ולכן תחשבו תמיד, תקצה פורסת זה הצבעים שקונים, המרחב הנפרס זה הצבעים והגוונים. שאפשר לקבל באמצעות מה שקנינו. אני מקווה שזה יעזור לכם להבין את הנושא הזה קצת יותר טוב. זהו, תודה רבה. ואני מזכירה לכם לצפות בסרטון שמגיע אחרי הדבר הזה וממחיש לכם עוד קצת את כל הנושא של הצבעים. תודה רבה לכם.